שאתה מנסה, תמיד אתה רוצה אבל זה לא יוצא. ואיך אפשר לרוץ עם הכאב הזה עם כל הרגשות שאתה מחסה. הדרך שגיא ויעל עברו כדי להגיע לרגע הזה לא הייתה קלה. אחרי שנים קשות הם עולים לבמה ויחד עם הקהל הם פשוט עפים. גיא ויעל עובדים יחד כבר יותר מעשור, הם מושמעים בכל תחנת רדיו נחשבת. אנחנו באמת מבחינתנו עושים רוק, מצד שני אין לנו איזה אימג' עכשיו של הרוקיסטים, מה זה, משהו די גם עטוף בפופיות ובאמת מלודיה אינו עגולה. וזוג האומנים הזה אינו מפסיק ליצור. יכולים עכשיו לקחת גיטרה ובשנייה, אתה יודע, לאלתר איזה הרמוניה ונמצא על זה מלודיה, ומלא שירים אצלנו בכלל הם נננה, וממש אנחנו בונים על זה את ההפקה, ואז אנחנו מגיעים לדחוק את הטקסט. לצוק לתוך זה את הטקסט, כן. הבטחת שתואר, גם אם זה איכל. שלושה מהאלבומים שלהם הם אלבומי זהב, ובימים אלו הם עומדים להוציא את האלבום החמישי. זה לא מלחיץ? זהו, זה עכשיו כאילו אלבום אוסף, אז לקחנו את הבסט אוף מכאילו כולם. אז זה פחות מלחיץ. זהו, אז... זה כבר, אלבום כבר הצליח. לקחנו את השירים הכי טובים ושמנו אותם ביחד. לא, לא, סליחה, אוקיי. לגבי הסולו, בואו נמצא אותו רגע. סבבה. סולם בסה. בואו נחפש. כן, צפים בעס, אבל לא נורא. אוקיי. מאחר מותו של יגאל בשן, החליטו כאן גימל וארומה מיוזיק להנציח אותו במיזם "אם הייתי שר לך, שרים יגאל בשן". אם הייתי שר לך, תשיר מהתחלה, לא הייתי משנה בך אף מילה. המיזם יושק במופע בעוד חודש, במלות שנה למותו. מאוד מחובר לעשייה שלו, הקול שלו תמיד ריגש אותי. והאמת שגם כשהוצאתי את האלבום הראשון שלי אי פעם לפני 15 שנה, אז היו כאלה שגם אמרו שאנחנו קצת, שאני קצת מזכיר אותו. מבחינתי זאת מחמאה גדולה מאוד. ואיך זה לעבוד עם שניהם? מתלכלך קצת. הם לא יודעים מה הם עושים, הם... בפרויקט משתתפים עשרות נגנים, גיא ויעל אחראים לעיבודים ולהפקה המוזיקלית, וגם מבצעים בו שיר. מתוך הדברים היינו חייבים, אתה יודע, לשמוע רפרטואר, כי לא כל שיר אתה יכול לקחת ואתה יודע, להלביש לו חליפה חדשה לעכשיו, יש דברים שזה לפני 20-30 שנה, אז צריך למצוא איזה משהו שאפשר למשוך אותו בזנב, להביא אותו להיום. את ילדותם עשו גיא ויעל בפנימיית הדסים, כאן הכירו וכאן צמחה החברות בינם. זה החדר הראשון דתי שבו נפגשנו. אני זה, כמה שזה קלישאתי, אבל זה מרגיש כמו בית, כי הייתי פה איזה 6 שנים, נגיד, כל החטיבה. מה התחרות כישרונות צעירים? והחלטנו שמקימים להקה. גיא החליט שקוראים ללהקה להקת קוסמוס. שוב אני נזכר איך היינו בורחים למבנה הנטוש, שני ילדים חולמים אותו דבר. 20 years after the winning. על המסילה אני שם מטבע. כשהיינו פיצים זה היה אבל באמת נראה ענק, אה? אולי זה היה, כן, באמת אנחנו גדלנו. כן. שמנו מישהו שישיר את חבר... בדיוק פה. הוא עמד איפה שהמיקרופון, ואנחנו היינו כאילו תכלס כמעט מאחורי הדבר הזה שלא יראו אותנו מהבושה. אבל זכינו מקום ראשון ועפנו על עצמנו. סתם, לא באמת, אבל זכינו כל אחד ב-50 שקלים ללכת לפרק בקניון נתניה. כל יכול לקרוץ זה שיר שממש מסכם פה, על הדסים, על התקופה.
לפנימיית הדסים מגיעים כשקשה בבית. גיא הגיע לכאן כשהיה ילד קטן, בכיתה ה', ואם ילד קטן כל כך נאלץ לעזוב את הבית, סימן שהיה ממש קשה שם. מכיתה ה' אתה כאן? כן, באמת חיים, כן, הובילו אותי לפה. קשוח, אני חושב על ילד בכיתה ה'. זה שוק בהתחלה. אני חושב שיש בזה משהו באמת מחזק, שכאילו אתה לא לבד. בעניין של לא משנה מה באמת עברת, אתה לא באמת מיוחד פה, כי באמת תינו, כולם עברו משהו. אתה יודע, הביתה היה לנו כמה שנים לא פשוטות. וכל אחד שמגיע לפה, אף אחד לא מגיע לפה סתם, יש מקרים יותר קלים, יש מקרים יותר קשים, אבל המוזיקה, מה זה? אני מבחינתי זה היה קרש הצלה מטורף בחיים. סוף היום מציל אותך מהצרות כאילו של עצמך, כן. גם שהיה את הדבר הזה של המקלט, וגם היה לי בעצם איזושהי קרקע ללכת עם משהו שנורא הדליק אותי ונורא אהבתי. שלום, איך אתם? מחכיף. זה נראה פה אותו דבר. כן? מפעם האחרונה שהיינו, כן? גיא ויעל חזרו להדסים להעביר שיעור, הפעם כבוגרים. כשהיינו בני 12, נפגשנו, גיא היה פה טיפה לפני. אסור להגיד מבריזים וכאלה, לא על זה, אבל היינו, במקום ללכת לבית ספר, היינו באים לפה ופשוט מגנים על המוזיקה וחולמים לעשות מוזיקה. מגנים קצת על משהו? כן. מה אתה עושה? אני בז'אנר שלי פה, ויש לי אולפן ביתי. איזה תוכנה? אבלטון. גדול. גם אנחנו עברנו לאבלטון. אתם רוצים אולי לנגן לנו איזה משהו, מישהו? או לשיר לנו משהו? כן, יש לך. אני בכיף יכול. יאללה. להתנתק מהמציאות, מוריד את הטיוט ואז מפעיל את הליבות. אין פה עקביות, אם זה לחיות או אם למות, אני מחווה הכל. החיבור היה מרגש. לרגע אחד הם חזרו להיות הילדים במקלט בהדסים. כל כך הרבה נחמה יש במוזיקה. מאוד נהנים מהמוזיקה. מוזיקה איכותית. כן, מאוד איכותית. כן, הם קנים כאלה. מדברים על דברים מהחיים שלהם, מה שהם עברו. אבא שלנו הזכיר לנו אותם, ואנחנו מאוד אהבנו את השירים שלהם. יש משהו רוק כזה במוזיקה שלהם, שאת לא שומעת הרבה במוזיקה ישראלית. שיהיה אפשר ליצור, צריך לשמור על סביבה בלי רעשים. זה דבר לא פשוט כשההצלחה והפרסום רק גדלים. רבים, אני לא אשקר, תראה, אנחנו רבים. לא, זה לא מריבות ארטקור, זה כאילו... אנחנו רבים אבל על זה. גיא שומע משהו, הוא אומר זה חרה, וזה הבסיס בעצם. ככה מתחילים את היום. בדיוק, ככה עוד. הוא לוקח קצת ימינה, אני קצת שמאלה, ו... זה זז וזז וזז, ו... אנחנו אפשר באמת לומר שאנחנו סוג של קיבוץ של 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 בעצם שני יושבי ראש. ש... אם זה אנחנו עושים את ההצבעות, אנחנו עושים הצבעה, ואז... או יש? שניהם נשואים עם ילדים, ליעל בן ולגיא שתי בנות, התא המשפחתי חשוב להם. אבל אנחנו די... אנחנו די אבות פעילים יחסית, לא? מאוד, בטח. שזה גם יתרון במוזיקה, שאתה יכול לשחק עם... לנווט? כן. יש משהו בי באופן אישי שבאמת אושרש בי
לתת את הבאמת בית החם הזה ובאמת מסגרת ומה שהייתי רוצה לתת לה. איך זה הושרש בך אם בכיתה ה' כבר היית בפנימיה? הושרש בי אולי כי לא היה לי, כי אני, זה איזה מין פיצוי כזה. אבל יש הרבה דברים מאוד עדינים, גם בזוגיות, גם בחיים בכלל, גם כל אחד עם עצמו, אתה פוגש את הכל. אני מחקתי הכל עד 4:30, אני לא זוכר כלום, אבל נראה לי מעוד מעט עוד חצי שנה אני אתחיל אולי לפגוש סיטואציות עם אליי שהזיכרון שלי זוכר. לפעמים נראה שהם שוכחים שהם בני 34, ויש להם מחויבויות של עולם המבוגרים. תראה את זה, אתה יודע למה זה פרש? למה? לאף אחד אין כזה ראש גדול, אתה שכח. מבחינתי, אני עדיין ילד, יש לי שני ילדים, אני בן 34, אבל מבחינתי זה לא באמת, אני באמת מרגיש מבוגר. יעל, צריך לשמור את הילד שבך? אני צריך כי אני זקן מגיל 6, אתה יודע, אז אני מחפש אותו. מקווה למצוא אותו, אני חושב. אומרים, יש כזה... עכשיו אני אצא כזה רוחני, אומרים בקבלה... מכתוב. לא, אומרים בקבלה שאם אתה עושה משהו... וקל לך בו, כנראה שזה אותו דרך שאתה צריך ללכת במים, יש המון קשיים והמון דברים. גם, יש קשיים במוזיקה, כן? אבל זה מה שאנחנו עושים. עם סיבוב הופעות חדש בחורף ואלבום נוסף, גיא ויעל עושים את מה שהם הכי טובים בו. מרגשים.